הגעתי ל-NHH לפני שבועיים. רציתי להוסיף, לבצע תוספת שיער. לא ידעתי מה זה. קיבלו אותי מאוד יפה. הסבירו לי את כל התהליך. כולם פה מאוד נחמדים, מאוד אדיבים, מאוד יפים. המקום נורא מרשים. הסבירו לי את התהליך. וקבענו שאחרי שבוע אני מבצעת את התוספת. יצאתי נפעמת מעבר לרגיל, כי לא ידעתי מה לצפות ואני כל כך מאושרת. אני חושבת שאפילו בנעורים שלי לא היה לי שיער כזה, אף פעם בעצם. לפני שבוע הסתכלתי באלבומים, ובאמת, גיליתי שאף פעם לא היה לי שיער כזה יפה ושופע וארוך. אני מאוד מודה לכם. ראשית על ההשקעה, שלושה אנשים ישבו ועבדו לי על הראש, אני מאוד מודה לכם. גם על ההשקעה, גם על היחס וגם על המוצר הסופי. מושלם בעיניי. תודה. תודה.